שומעים? שומעים עוד טרגדיות, ורואים שהמלחמה לא נגמרת. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, עוזר ומציל ומושיע. רק לשמוע בשבוע האחרון את כל התכנונים של החמאס והחיזבאללה לשנה שעברה, שבת שמיני עצרת, הם תכננו, אני לא יודע אם בדיוק תכנון זה לשבת ההיא ביחד, אבל התכנונים שלהם, ולפי כל כללים הטבעיים, הם גם היו אמורים להצליח. מי שרק ראה כמה בשמיני עצרת, כמה חוסר תקשורת, וכמה הצבא לא כל כך היה בעניין, או בכלל לא היה בעניין, שוויכוח כמה הוא היה בעניין, בכל אופן אני לא מבין בזה כל כך. אבל ברור שעם כל הטרגדיה הגדולה, שנהרגו יותר מ-1,000 יהודים, אבל היה באותו יום גם הצלת נפשות לעשרות אלפי יהודים. ולאורך השנה אנחנו עברנו שתי לילות של מתקפות איראניות, ועוד עברנו עוד הרבה אירועים, וכל הזמן צריך להודות לקדוש ברוך הוא. וכששוכחים, לפעמים הקדוש ברוך הוא צריך לתת תזכורת, שזה לא בדיוק כמו שאנחנו חושבים, לפעמים התזכורת כואבת. אז אתמול קיבלנו עוד תזכורת כואבת, שכתבם אחד מה הוא יכול לעשות. אז בואו ננסה לחשוב לעצמנו, אם כתבם אחד מה יכול לעשות, כמה כתבים נוראו למדינת ישראל בחודש האחרון, אחרי כבר שהפגר נסראללה כבר הפך להיות מאכל לעוף השמיים לבהמת הארץ. כמה טילים נורו, כמה פצצות ועוד כל מיני שמות של טילים, כמה נורה וכמה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, כמה הקדוש ברוך הוא מראה את אהבתו עלינו. מצד אחד אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא, אנחנו כבר צריכים תזכורות, ריבונו של עולם, הבנו. אבל מצד שני אנחנו צריכים גם להודות. צריכים להודות על כל מה שעברנו, על כל הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בשנה האחרונה. אבל לא לשכוח תוך כדי להתפלל, לבקש ולהתאבל על העבר. אנחנו השנה, שנגיע ליום שמיני עצרת, יום טוב. אנחנו צריכים לזכור ביום טוב הזה, הודעה על שנה שלמה של ניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. אנחנו עכשיו הולכים לחגוג חג של 8 ימים אמירת הלל בשירה וזמרה והודעה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים והנפלאות. ויחד עם זה, לזכור ולהתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על כל מי שבסכנה, אם זה השבויים, והחיילים ותושבי הצפון והדרום. אנחנו עכשיו עושים חג שכולנו יוצאים לדירת הרי, הם כבר שנה שלמה בדירת הרי. אז יש לנו הרבה הרבה מה להתפלל בתוך כדי השמחה. אולי זה גם רמז קצת לזה שבתוך כדי השמחה אומרים הושענות, הושענה, הושענה, אבל אנחנו אומרים את הושענה דרך שמחה, אומרים את הושענה עם ארבעת המינים, כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הוא איתנו כל הזמן, והוא מושיע, וגם ארבעת המינים המדרש אומר שזה גם מראה על ניצחון על האויבים, אז אנחנו באים עם ארבעת המינים, אומרים הושענה, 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 אנחנו מבקשים, והקדוש ברוך הוא יעזור, שאפילו בסוכות כבר לא נצטרך לבקש על זה, שחג הסוכות הקרוב, יהיה לנו שמחה גדולה, עם ניצחון על אויבינו, מגבול הלבנון, לא גבול הלבנון הדרומי, מגבול הלבנון הצפוני, כמובן, מגבול הלבנון ועד נחל מצרים. הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה ניצחון גדול. יש לנו עוד יומיים, הקדוש ברוך הוא ברגע אחד יכול לעשות הכל, יש לנו יומיים וחצי עד חג הסוכות, שיהיה הכל, שיהיה לנו חג שמח לכולם. שוכן במקום הזה שברך אברהם יצחק יעקב משה אהרן עובדיה שלמה, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל.
וכל אנשי כוחות הביטחון, אלו שעומדים על משמר ארצנו והרי אלוהינו, מגבול הלבנון לנחל מצרים, ביבשה, באוויר ובים, בכל מקום שהם. קדוש ברוך הוא ישמור את החיילים מכל צרה וצוקה, כל נגע ומחלה, שלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, ויקיים במקרא שכתוב, כי אדוני אליך מתלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך הקדוש, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.